בוקר טוב, 10:10, בית המדרש הקהילתי כפר סבא, שלום לכולם, פרשת חיי שרה, פרשת החתונות, ההיכרות של רבקה עם יצחק, בלי להכיר את יצחק, דרך אליעזר, קוראים פה דברים מאוד מאוד משונים ומפתיעים, אבל זאת גם הזדמנות לראות משהו על כל הניסויים שלנו, כלומר על כל ההיכרויות אצלנו. יש משפט שאומר אותו לבן, והוא משפט שהפך להיות אחר כך משפט מכונן בתודעה של חז"ל את כל עולם הזוגיות, ולבן פה אומר, מהשם יצא דבר, מה אנחנו יכולים להגיד? זה אלוקי. על פניו זה אלוקי בגלל כל צירופי המקרים המיוחדים שקורים פה, הוא התפלל, אליעזר התפלל שיהיה כך, ובדיוק יוצאת נערה בבית המתאים, והיא הראשונה שיוצאת לקראתו, והכל, עד כמה הכל, עד רמה הזאת שהראשונים פה מסבירים שכשהוא שם את הצמידים על ידיה, זה על ידיה בדיוק, זה במידה הראויה. כל מי שהולכת וקונה לעצמה צמיד, טבעת וכו', צריך תמיד לעשות התאמות שיהיה בדיוק בדיוק לפי הגודל, במקרה הזה, בדיוק גודל מידת הצמיד שהביא מהבית מתיישבת בול. מהשם יצא דבר. על פניו זאת אמירה שיש פה איזו השגחה אלוקית מאוד מאוד ברורה. ואחר כך חז"ל הופכים את זה באמת לשיטה, מהשם אישה לאיש, דבר זה שנוי בתורה ונכפל בה, כן, בנביאים ובכתובים. הדבר הזה גם אצל שמשון, לא ידעו כי מהשם היא, כי טוענה הוא מבקש, ואחר כך זה מופיע גם במשלי, ומהשם אישה משכלת. אז על פניו האמירה אומרת, יש פה באמת השגחה אלוקית. אבל רש"י לוקח אותנו עוד צעד קדימה, והצעד קדימה הזה באמת הוא בעיניי משהו שמשאיר אותך ככה עם פה פעור, כמו שאליעזר פה משתאה, אותו דבר. אומר רש"י, מיד אחרי שהוא מפרש את המילה משתאה, אגב, משתומם עליה, הוא אומר כך, ואי כאשר כילו הגמלים לשתות, ויקח האיש נזם זהב, בקע משקלו, ושני צמידים על ידיה 10 זהב משקלם. כבר ברמת הפשט אתה מרגיש שיש פה איזה תיאורים מיותרים, כי נזם זהב בקע משקלו. זה משקל מאוד שולי, אז מה אכפת לי כמה זה שוקל? בקע אגב, מחצית השקל, חצי שקל, חצי משקל בסיסי. ושני צמידים על ידיה, 10 זהב משקלם. גם זה משקל לא דרמטי מאוד, אגב אנחנו מניחים את זה, שהרי הוא לא ישים לה איזה משקולת על היד, שהיא לא תוכל להחזיק את היד עם הצמיד. בטח לא על האף, איזה נזם כזה שיוריד אותה, זאת אומרת, זה משקל שולי. כיוון שזה משקל חסר משמעות, למה התורה בוחרת להגדיר את המשמעות שלו? מיד זה סוחב את רש"י לראות את הסוד. כמובן, רש"י, המדרש, ורש"י אומר כך, בקע, רמז לשקלי ישראל, בקע לגולגולת. אוקיי. אנחנו כבר רצים אל סיפור מחצית השקל, זה ייתנו כל העובר על הפקודים, מחצית השקל בשקל הקודש. ושני צמידים, רמז לשני לוחות מצומדות, לוחות הברית. כלומר, אליעזר נותן לרבקה מתנות. למריתיים הוא נותן לה מתנות שהן איזשהו צ'ופר, איזשהו רחבות לב כזאת. למרית עינו של לבן אגב, כמו שרש"י עצמו יפרש בהמשך, והיא קראות את הנזם ואת הצמידים והרוץ לקראתו, כלומר, אומר רש"י, אתה יכול לראות את זה בצורה מאוד מאוד ארצית. יש פה מתנות, יש פה איש עשיר, עכשיו בואו נרוץ, נעשה קצת כסף. אתה יכול לראות בכלל את הזיווג בין איש ואישה, או את הזיווג הזה בין רבקה ליצחק, אתה יכול לראות אותו בתור איזו הזדמנות עסקית, ועוד מעט נדבר על זה, אתה יכול לראות את זה בתור משהו ארצי, נורמלי, אנושי. אבל רש"י אומר לך, תקשיב, הכל פה
מספר סיפור של דברים שהולכים לצמוח בדורות העתידיים מהזיווג הזה. האם רבקה ידעה? האם אליעזר ידע? אולי אברהם ששלח את המתנות דרכו של אליעזר ידע? לא יודע. מה שבטוח שכשאנחנו אומרים עכשיו מהשם יצא דבר, אנחנו לא מדברים רק על הרגע הזה ועל הזוג הזה ועל השידוך הזה. אנחנו מדברים על כל מה שהקדוש ברוך הוא כבר מוליך במחשבתו דורות קדימה, מה הולך לצאת דווקא מהמקום הזה, מהחיבור הזה. זאת הנקודה. ובמובן הזה זה להשתאות. ואנחנו, כן, יצא לנו השבוע להיות ברוך השם בשתי חופות. ואתה רואה זוג ש... הוא אוהב אותה, היא אוהבת אותו, הם מחליטים לחיות ביחד. אבל מסתבר שמה שאתה רואה, אתה לא יודע מה תמון באותה טבעת שהוא שם לה על האצבע. רמז למה? איזה דורות הולכים לצמוח מזה? מה הסודות הגנוזים שם? אתה לא יודע, יש שם איזה מימד של מהשם יצא דבר. יצא לי את אחת החופות האלה, הייתה לי הזכות לערוך ו... וזו פעם ראשונה שחשבתי על זה, יכול להיות שזו מחשבה מאוד בסיסית, אבל פעם ראשונה שחשבתי על זה, שאנחנו יוצאים מחוץ, חשבתי כי היה קריר קצת, והיה יותר מובן מאליו לעשות את החופה בפנים, ובכל זאת הזוג בחר לעשות את החופה בחוץ, כן, ומנהג האשכנזים באמת להשתדל לעשות את החופה בחוץ, ויצא לי לחשוב, למה בחוץ? וחשבתי על זה שבעצם, כשילד נולד, אנחנו אומרים שלושה שותפים באדם, אביו ואמו והקדוש ברוך הוא. יש לי איזו הרגשה שכשילד נולד, גם האנשים הכי רחוקים מרגישים שיש פה איזה משהו שהוא גדול עלינו. הוא אלוקי, איזה משהו אחר. יש שלושה שותפים. כשזוג מתחתן, יש איזה הרבה פעמים תחושה שזה, הוא בחר בה, היא בחרה בו, הם ניהלו את האירוע, הם שלהם אולי, כן, סייעו, אבל זה מאוד ארצי, זה מאוד אנושי. אנחנו יוצאים החוצה מהעולם הסגור, קצת כמו שעושים בסוכות, ופתאום יש שמיים מעל החופה הזאת. פתאום זה תחת השותף השלישי, תחת מי שמרזיק בחוטים ומנהל את כל העניינים. אבל יש גם הבדל בפוזיציה, כי שני השותפים שנמצאים פה למטה, הם מסוגלים לראות זה את זה, ולשמוח זה בזו. אבל השותף השמיים יכולים להרחיק ריאות, ויודעים... מה הולך לצמוח משם? תמיד אומרים בתחילת חופה שהדורות הקודמים, כך כתוב בספרים הסודיים, הדורות הקודמים באים ומלווים, אז הנה יש פה את הנשמה של סבא וסבא רבא וסבתא רבא וכו'. אבל אני חושב שכשאתה מסתכל על הנזם באפה של רבקה, על הצמיד על ידיה ועל המשמעויות של השקלים שנשקלים ושל לוחות הברית, והכלי יקר אפילו אומר, זה אפילו קשור לשבירת הלוחות ולתיקון ולמניין העם ולתיקון ולכל מיני דברים סבוכים מאוד. אז מסתבר שלא רק הדורות הקודמים באים, גם הדורות הבאים. אז כשאתה עומד בחופה, תראה למרחוק. יש שם איזה משהו שצומח כאן, שהוא סודי סודות שאנחנו כבני אדם לא יודעים, אבל מהשם יצא דבר ומהשם יצא. למה דווקא משם? למה דווקא דרך הזוג הזה? כל הדורות העתידיים, זה גדול עלינו, מהשם יצא דבר. עד כאן בדיבור הזה, אני אנצל את הדקה שנותרה לי להשלים משהו מלפני יומיים, כמדומני. דיברתי על כך שהפעם הראשונה שרשי מגדיר את לבן כרשע, זה דווקא כשהוא אומר דברי צדיקות, הוא אומר את זה, את מהשם יצא דבר. הוא מדבר כמו איש אמונה, ובכל זאת הוא נקרא רשע, הוא הקדים לדבר לפני בתואל. אז כתבה לי אחת הלומדות פה, תלמידת חכם לפני עצמה, רחל איתה, ואני אומר דבר בשם אומרה, שפתאום מתחבר לה, הביטוי הזה, ארמי עובד אבי. אנחנו תמיד רגילים בהגדה לומר, ארמי עובד אבי, במובן הזה שהוא מאבד את אבא שלנו, את יעקב. אבל לא, מה שמגדיר את לבן זה שהוא ארמי עובד אבי, את אביו של לבן, כי אם הוא מדבר לפניו, הוא מוחק את הדעה שלו, ואנחנו יודעים שדעתו הייתה נגד על פי חזל, אז הוא עובד את אבא שלו. וברשותכם אני אוסיף על דבריה, מי שלא יודע את המקום של אבא שלו, הוא גם לא הופך להיות אבא ראוי לבנותיו. ולכן הבנות הללו עתידות לומר, הלא כ...
נוכריות מחשבנו לו, הלא מחרנו. הוא מחר אותנו. מערכת היחסים בינינו לבינו היא מסחרה. הוא היה מוכן למכור אותנו ליעקב. כי מי שלא יודע את המקום של האבא שלו, גם לא יכול להפוך להיות אבא ראוי לבנותיו, ולכן הכל מאוד מאוד עסקי עד כדי מכירת בנותיו. עד כאן הפעם הזאת, שלום לכולם.